איך כתוב בספר שמות, זעקת הקייטנות וההורים שלהם הגיעה גם אלינו. הזעקה הזאת של ההורים הגיעה דרך התקשורת, הוביל את הקול הזה, אחד מהמובילים של הקול הזה היה יושב ראש ועדת הפנים. אני מברך אותו על כך, שבאמת לא יופעל הנושא. ולא ייתכן שיש ילדים במדינת ישראל שבגלל מצוקת הוריהם או בגלל סיבות כאלה אחרות לא יכולים ללכת לקייטנות. החלטנו להתמודד, וזה מה שאנחנו נציג היום, על שני דברים. אחד, לעשות פעולה שתשפיע קודם כל באופן גלובלי על כל השוק הזה של הקייטנות, להוזיל את המחיר של הקייטנות. אנחנו התוודענו, ויושב ראש ועדת הפנים של הכנסת הביא דוגמאות לכך, ובתקשורת הבאתם דוגמאות לכך שקייטנות הגיעו עד 2,500 שקל במקומות מסוימים. הגענו למסקנה שקייטנה עד 1:30 בצהריים לא אמורה לעלות, המקסימום זה 852 שקל. בשלב זה אנחנו מטפלים בשלוש שכבות של ילדים בגני ילדים, גיל 3, גיל 4 וגיל 5. זה טרום חובה, טרום חובה וחובה. והם יקבלו הנחה שלא תפחת מ-300 שקל לילד, ילד ראשון. אם זה ילד שני זה 350 שקל, ואם זה ילד שלישי זה 400 שקל. ככה שמי שיש לו 3 ילדים בגיל 3, 4, 5 יקבל הנחה של 300, 400 ו-500. ההורה, אם יש לו ילד אחד, לא ישלם יותר מ-552. כמובן שאם הרשות עושה את הקייטנה יותר בזול, ההורה לא יפסיד. ההורה יקבל את ה-300 שקל. אין הנחה יותר פחותה מ-300 שקל. לפי תפיסתי והבנתי, קייטנות זה שירות בסיסי ביותר במשק. אני מבין שזה יותר, לפי הבנתי זה יותר חשוב אפילו מסייעת שלי. מדוע? בגלל שכשהורים שיש להם ילדים קטנים, הם צריכים לעבוד באותה תקופה, מה לעשות? ואי אפשר להשאיר ילד בגיל 3 או 4 בבית. לכן זה שירות בסיסי. כשאני הייתי ילד, דרך אגב, כל הקייטנות היו חינם, ואז המדינה הייתה ענייה. היום המדינה עשירה כמו קורח, אבל ההורים עני. ולכן אני רואה את זה כחוסר אחריות של המדינה לא לטפל בנושא הזה. אני עשיתי כבר משנה שעברה, אני התחלתי להתעסק בסיפור הזה, כבר לדעתי עשיתי 5 דיונים, עוד לפני שהשר דרעי נכנס להיות שר הפנים. ואני לא האמנתי שבכלל היום המצב במדינה שכמעט אין אחראי לנושא ברמה הפורמלית. משרד החינוך אומר זה לא אני, משרד הפנים אומר זה לא אני, והעסק נשאר כמעט כאילו באופן וולונטרי, שירות כזה באופן וולונטרי. אני מקווה שמשרד הבריאות לא יגיד שהוא לא אחראי גם על הבריאות. ואז באמת התושבים לבד יתחילו לדאוג לעצמם פה. אז נשאל את עצמנו מה הממשלה עושה. עכשיו לכן אני חושב שהסיפור הזה יש בו 3 מרכיבים. אחד, אני חושב שהסיפור הזה של השלטון המקומי, וכאן אני מתחבר למה שאמר השר וגם אני מודה לחיים, השלטון המקומי זה הקולקטיב של ראשי ערים, הם לא עושים טובה לאף אחד, הם בחרו אותם כדי לנהל את העסק הזה, ולכן חיים פה הצטרף, ואני אומר, זו הקריאה הראשונה שהייתה לו נגד חלק מראשי הערים, שהוא אמר, רבותיי, יש תקרת מחיר, זה לא יכול להיות שגובים 2,500 שקל. לכן בעצם, כמו שאמר השר דרעי, התקרה של הקייטנות, לפחות עד שעה 1:30, היא 852 שקלים. זה בדיוק המחיר שמשרד החינוך תמחר את הקייטנה. אז זה בעצם הדבר, בשורה בין הראשונות החשובות ביותר כאן, בגלל שנקבעה תקרת מחיר, וזה בעצם, זה המשימה של חיים, להביא את זה מול הרשויות. הנושא השני, אני חושב שהסיפור של חקיקה, אני אגיש הצעת חוק, בכל מקרה, שתיתן סמכויות לשר הפנים. אני לא קובע איזה מחיר וכולי, אני חושב ששר הפנים צריכות להיות לו סמכויות להתערב בסוגיית המחיר איפה שהוא יחליט שכן. אם נניח, יכול להיות שב-850 או 850 שקל לא יגיד זה המחיר סביר, אבל אם איזה עיר או איזה מושב יחליטו שגובים שם 850 שקל תוכל להתערב בעניין, בגלל שלפי מה שהבנתי בחוות הדעת של היועץ המשפטי של משרד הפנים, אין לשר הפנים סמכויות בנושא הזה. אני חושב שהתקצוב צריך לשבת במשרד החינוך, בגלל ששר הפנים לא צריך מה שנקרא להיות רגולטור של עצמו בקטע הזה. להפך, הוא מקבל החלטות מקצועיות, ומישהו אחר אמור לתקצב אותן. זה הסדר. לכן אני באמת חושב שזאת בשורה מאוד גדולה בהיבט הזה.
אני חושב שאנחנו שכחנו, אולי צריך לעשות חשיבה לגבי הנושא של החינוך המיוחד. עכשיו פשוט עשיתי דיון עליו בגלל שאלה החוליות הכי חלשות, הכי בעייתיות. ילד בחינוך המיוחד שנשאר בבית חודשיים, הוא מתחרפן, הורג את ההורים שלו, וכאן אנחנו צריכים פתרון. עכשיו אני רוצה לומר משהו, באמת אני רוצה להודות לחיים על כל מה שהוא עשה בנושא הזה. עכשיו לגבי השר אריה דרעי. תראו, לא לחינם זה בא מנגב וגליל. תראו, הרב אריה דרעי, השר אריה דרעי, יכול להגיד רבותיי, זה לא חונה בחניה שלי. הוא לקח ועשה דיונים פנימיים, אני יודע, הרבה. מצא מקורות שהסיט אותם לנושא הזה, ועל כך שאפו גדול. אני לא מכיר שרים כמעט שעושים את זה, רבותיי. כל אחד אומר, רק לא אצלי. וכל אחד מספר לך סיפורים ומוצא את הטק של הטק, למה זה לא הוא וזהו. כאן היה, באמת, בא שר, לקח אחריות הנושא שלכאורה לא שלו. דרך אגב, אני יודע שהוא לא שלו ברמה תקציבית. אני כל הזמן היה לי ויכוח גם הרגולציה, בוודאי לא שמשרד הפנים צריך לממן את זה. ויש תקציבים שהיו במשרד החינוך, והלכו, לא יודע לאן, אבל זה לא חשוב. אבל כאן באמת שאפו גדול לשר אריה דרעי. באמת אני רוצה לברך קודם כל את שר הפנים, הגליל, הנגב והפריפריה, שלא ספק במהלך משמעותי ביותר להצטרף על מנת שנוכל להתחיל את התהליך המשמעותי של הפחתת עלויות של הקייטנות, וזה בעצם תהליך מתמשך לבית ספר של קיץ. עכשיו אני רוצה גם לברך את ידידי, את יושב ראש ועדת הפנים, את דודי אמסלם, שלא ספק בעשייה שלו, בשותפות, אנחנו מצליחים לייצר הרבה מאוד תהליכים, כולל התהליך הזה שבו הוא שם דגש על מנת להפחית באופן משמעותי את העלויות להורים. תראו, החלת בית ספר של קיץ הייתה אמורה בעצם להיות לכלל ילדי מדינת ישראל, מכיתה א' עד כיתה ה', כולל גני ילדים, וזה היה אמור להיות מדורג. התוכנית שאני יחד עם שר החינוך הקודם הוצאנו לדרך, התחילה בכיתות א' ב', לאחר מכן לאחר מכן היה צריך להיות ג' ד', ולאחר מכן גני ילדים וכיתות ה'. ובעצם נוצר מצב שבו נכנסנו פנימה, ואנחנו, כשנכנסנו פנימה, מצאנו את עצמנו לבד, וכולם עשו נסיגה לאחור, ולכן פה אני שמח על כך שסוף כל סוף יש מישהו שהוא באמת חברתי מהמעלה הראשונה שבא ואמר, רבותיי, אני מוותר על כסף שיכולתי להשקיע אותו במקומות אחרים, אני רוצה לשים אותו קודם כל בגליל, בנגב, בפריפריה החברתית מצד אחד. מצד שני, אני כיושב ראש שלטון מקומי לא יכול לפתור את מי שבעצם הכניס אותנו לתוכנית, ואני כן דורש מהמשרד האמון, ואמר בצדק יושב ראש ועדת הפנים, אין כזה דבר שבאדם אחראי על הבריאות לא מטפל בבריאות, ואדם שאחראי על החינוך מטפל עד תום בתוכניות שצריך, ולכן אנחנו מברכים על המהלך, ואנחנו רוצים, מבקשים ודורשים ממשרד החינוך להשלים את המהלך לפחות בשלב של גני הילדים, ובשנה הבאה במסגרת תקציב להכיל אותו על כלל ילדי בתי הספר של קיץ, כאשר המחיר, ואני קבעתי אותו אצלי עוד בשנה שעברה, באתי ולקחתי את המחיר של בית ספר של קיץ של משרד החינוך, 852 שקלים, הכלתי אותו על כל הילדים אצלי, א' עד כיתות ה', וגם על גני ילדים, 852 שקלים, 15 ימים, כל יום נוסף כמובן בהתאם לכך על לאפשר לאותם הורים לקבל ימים נוספים למי שרוצה, אבל המהלך הזה הוא מהלך מבורך. אני ללא ספק רואה בו את ההתחלה המצוינת כדי שבסוף נביא לתהליך המלא והשלם, שמצד אחד אנחנו נקבל את הקייטנות במחיר מוזל, מצד השני נעמיד למשפחות מה שצריך, ואני מברך את שר הפנים שלנו, הגליל, הנגב והפריפריה, על כך שבסופו של דבר לא רק נהנה לאותה מחאה אלא בא ועשה מעשה, ואני מצפה משאר האנשים כן לעשות מעשה ולא לספר, אכלו לי, שתו לי, לקחו לי, אלא לבוא ולהגיד, רבותיי, אנחנו שותפים, גם אנחנו כרשויות שותפים, גם אחרים. אני מסכים, פעם היו קטנות מאוד מאוד גבוהות, היום יש קטנה במחיר שהוא שווה לכל נפש, וצריך גם מזה לתת את הסיוע למי שצריך. יופי, תודה רבה לכם. אני רוצה גם להודות באמת שוב עוד הפעם למנכ"לית ולכל העובדים המסורים שעבדו, אני חייב לומר לכם, חוץ משבת שאני מקפיד שלא יעבדו, הם עבדו יומם בלילה כדי, זה מאוד מאוד ליצור נוהל, כיוון שהחופש הגדול מתקרב. אנחנו כבר בימים הקרובים נפיץ נוהל לכל הרשויות המקומיות כדי שכולם תוכל לזכות וגם לקבל דמי קדימה לשני הקייטנות שיוכלו להתארגן. אנחנו השתדלנו לתת את מה שאנחנו יכולים לעשות, ולכן תודה רבה לכולם על המאמץ. אני בטוח שילדי ישראל, הילדים הללו שהחיוך שלהם שווה כל מאמץ שעשינו. תודה רבה לכולם. תודה רבה לכולם.
מה שאתה רוצה, אדוני. שאלה אחת של הצופים שלך ביוטיוב.